ההכרזות האחרונות של נתניהו על המאבק בטרור לא זרות, שכן הכרזות מסוג זה נשמעו מפיו בעבר. האם הפעם באמת תהיה מדיניות חדשה או שמדובר בהצהרות בלבד? ירון אברהם שולף את ההכרזות של ראש הממשלה מהשנתיים האחרונות. לפעול בתקיפות רבה מאוד. אנחנו מפעילים את כל הכוחות הדרושים. אנחנו נפעל נגד האנשים. החזרת השקט. יד קשה. מלחמה. חדי האוזן שמקשיבים בימים אלה להצהרותיו של ראש הממשלה באשר לירושלים חשים תחושה עמוקה של דז'ה וו. אנחנו יודעים לכך שאנחנו החלטנו לשנות מדיניות ולאסור מלחמה על מיידי אבנים וזורקי הבקבוקים ויורי עיריות ופורי הפרעות. נתניהו הכריז היום ואתמול על מלחמה במיידי האבנים. אנחנו מתכוונים לתת את הכלים גם לחיילים וגם לשוטרים כדי לפעול בתקיפות רבה מאוד גם נגד מיידי אבנים וגם נגד זורקי בקבוקים. אבל המלחמה הזו הוכרזה כבר די מזמן. הנה התבטאות דומה מחודש נובמבר אחרי מתקפת פיגועי הדריסה וידועי האבנים של השנה שעברה. הריסת בתי מחבלים, יד קשה והענישה מוגברת נגד מיידי אבנים, זורקי בקבוקים וכמובן גם זיקוקים. לא רק כלפי מיידי אבנים וזורקי בקבוקי תבערה, גם העונשים הכלכליים שנתניהו מבקש להטיל עכשיו הם לא בדיוק תובנה חדשה. כנסות הרבה יותר מסיביים על נערים מתחת לגיל המאסר, עליהם ועל המשפחות שלהם. אני מתכוון להחמיר בצורה מסיבית את הכנסות לגבי קטנים ומשפחותיהם. כנסות להורים של ילדים ונערים שזורקים אבנים. האמצעים החריגים והדיונים הדחופים הפכו למסורת של השנים האחרונות. ברוב המקרים אגב עד היום לא היה להם ביטוי משמעותי בשטח, למעט תגבור הכוחות כמו כאן לאחר פיגוע הדריסה ברכבת הקלה שבו נרצחה התינוקת חיה זיסל בראון. הוריתי לתגבור כוחות לרבות פלוגות נוספות של מג"ב שנכנסות היום, לרבות אמצעים, אמצעי תצפית, אמצעי מודיעין, אמצעי אכיפה. אלה דברים שיחד עם אמצעים נוספים שלא אפרט כאן יכולים ויביאו להחזרת השקט בבירה. כמה ימים אחרי ההצהרה הזו, ב-27 באוקטובר 2014, קיים נתניהו דיון על המצב הביטחוני בירושלים. כך, גם יומיים אחר כך, בעקבות ניסיון ההתנגשות בפעיל הימין יהודה גליק. שבועיים חלפו, וחמישה בנובמבר, בעקבות פיגוע דריסה נוסף, אמר נתניהו את הדברים הבאים. אנחנו מפעילים את כל הכוחות הדרושים כדי להחזיר את השקט והביטחון לכל חלקי העיר. שבוע חלף, ה-11 בנובמבר, דיון דחוף נוסף בקבינט, וכעבור שבוע דיון נוסף ב-18 בנובמבר, וזאת בעקבות הפיגוע המחריד בבית הכנסת בשכונת ארנוף. כולם כאחד הסתיימו באותה אמירה. יהיו עוד הרבה צעדים. אנחנו, אין לנו דבר נגד תושבי מזרח ירושלים, אבל אנחנו לא נסבול פגיעות באזרחינו. אנחנו נפעל נגד האנשים שמבצעים את הדברים האלה וגם נגד המתסיסים. ירושלים תמיד היוותה מקום נפלא לא רק לתפילות, אלא גם להצהרות והבטחות. אני לא מוותר על ירושלים. נשכח מזה. ירושלים נשארת שלנו. לנצח. נו די, ביבי, תוותר לו כבר על ירושלים. אתם משתגעתם, מה? אני חושב שאני בוז'י. אני אוותר על ירושלים? אני לא אוותר על ירושלים. כן, גם ללא העזרה של יצחק הרצוג בבחירות האחרונות. אני אשמור על נתניהו מאוחדת, מלוכדת בריבונות ישראל, ואני שואל את ראש הממשלה נתניהו. נתניהו דאג כל הזמן לתחזק את הלינקייג' בינו לבין השמירה על הבירה. איך מגיעים לירושלים, אח שלי? חוס מולה. עכשיו אחרי הבחירות, הפוקוס נע כל הזמן מאחדותה ושלמותה של ירושלים לביטחונה של העיר. ירושלים לא תחולק עוד. היא לא תשוב להיות קו חזית ועיר ספר. אולי אתה נהנה מזה פוליטית, אבל ירושלים היא זו שסובלת. בשלב הזה, בכל אופן, נתניהו יכול להיות מרוצה פוליטית מכיוון אחד, בזמן שהוא טוען לשינוי מדיניות. יושב ראש הבית היהודי נפתלי בנט, אופוזיציונר ראשון במעלה מתוך הממשלה הקודמת, שומר בינתיים על שתיקה. ממשלה שמסתתרת מאחורי בטונדות, במקום שהמחבלים יסתתרו מאחורי בטונדות, היא ממשלה ללא זכות קיום. כנראה שגם בנט משנה מדיניות בימים האלה, למרבה השמחה של ראש הממשלה.